שניים כי טוב, עינב בר וחיים אלדר מדברים על ירושלים. אז שלום לכולם, שניים כי טוב, אנחנו כאן באולפן כמו בכל שבוע, לצידי כאן חיים אלדר, אני עינב בר כהן, ואנחנו נהיה איתכם בשעה הקרובה, נדבר על כל הדברים החשובים שקורים בירושלים. רק נזכיר לכם, ניתן להזין לנו דרך האפליקציה של רדיו ירושלים המחודשת, וב-101 FM 89.5, אם אתם רוצים להזין לנו דרך הטלוויזיה, ניתן בערוץ 71 ב-YES ו-309 באות, וניתן להזין לנו גם דרך אתר האינטרנט שלנו, ירושלים נט, ואתם מוזמנים כמובן גם לעקוב אחרי דף האינסטגרם שלנו, ירושלים נט. המפיקה שלנו, עדן אופרה, הטכנאית שלנו, עדי מזרחי, ואנחנו כבר עם הנושא הראשון שקרה בימים האחרונים בירושלים, למי שלא שלמה, ביטול הופעתו של ארקדי דוכין, ואיתנו על בדיוק בנושא הזה דודי, עיתונאי מעריב. שלום דודי. שלום, מה קורה? בסדר, תספר לנו קצת למי שלא בדיוק שמע, או לא ידע בכלל שהיה מופע, למה הוא בוטל? מי שלא היה בגלקסיה. בדיוק, מה קרה? ולמה המופע הזה בוטל בירושלים? אני לא חושב שזו מציאה גדולה עיניו, שהוא ביטל את ההופעה שלו. אז בוא נשמע. קודם כל, בואו נדבר על זה שזאפה החליטו להעלות סדרת מופעים בבמה חדשה בגבי מינום, ושם הוזמנו ארקדי דוכין, דני רובס, נועם חורב, התיש הגדול משה להב, שלומי קוריאט וכו'. זאת אומרת, הרבה מאוד אומנים שהיו אמורים להופיע שם. נכון מאוד. וזה היה במסגרת פעילות כלשהי של עמותת אלעד, שזאת פועלת לעידוד ההתיישבות היהודית במזרח ירושלים. אוקיי, איפה היה המיקום עצמו של המופע? המיקום היה באותו מקום, בגבי מינום. זאת אומרת, לא היה שם איזה... אז מה זאת אומרת? לא משהו, לא פעילות פוליטית, או שזה כנס של הימין או של השמאל או משהו כזה, וארגון פריד ירוזלם לחץ, הפעיל לחץ על האומנים, ואמר להם שזה, הנה הם הולכים להופיע. מה זה הארגון הזה? אני פשוט באופן אישי לא שמעתי. פריד ירוזלם, זה גם אני לא שמעתי עד הקטע הזה, אז כנראה נעשה להם פעילות טובה. זה ארגון שמאלני קיצוני. שהוא לחץ על האומנים לא להופיע. הוא לחץ על האומנים לא להופיע, כי הוא טען שזה כאילו נקיטת עמדה פוליטית לטובת הימין. מה, לקיים אירועים בירושלים זה... לקיים אירועים. נכון. זה לקיחת... כן, אני מודה. לא, אני רק כדי להבין, זו ממש הייתה הטענה, זאת אומרת, עצם קיום האירוע בירושלים, הוא מהווה איזושהי אמירה פוליטית? כן, בדיוק. זה כמו שה-BTS נגיד אוסר על אומנים לבוא לישראל, רק בקטן... שזה גם חוצפה בפני עצמה, זה גם משהו שקורה. די, תקשיבי עיניו, זה, אני אומר לך, זה לא נורמלי שאומנים עוד ישראלים מבטלים ומושפעים מכל מיני ארגוני שמאל ולא מגיעים לירושלים. את יודעת מה? אם הם לא מגיעים, לא צריך להביא אותם להופעות בכלל. אני אומרת לך, יותר מעצבן ויותר חמור הוא שמדובר באנשים שמכירים את המטריה הירושלמית, מכירים את ירושלים, הם גרים במדינת ישראל, זאת אומרת, יש את האמנים בחול שמפעילים עליהם לחצים, אתה יודע, הם לא מספיק יודעים. אבל ארקדי מכיר היטב את ירושלים. וזו פשוט... הם טענו, ארקדי ודני טענו שלא רוצים להיכנס לפוליטיקה, אבל בתכלס מוזיקה לא קשורה לפוליטיקה בשום אופן שהוא, לא צריכה להיות קשורה. מה הייתה הטענה שלהם שאתם פניתם אליהם הכתבים כדי להבין באמת את הדבר הזה? זהו, שהם לא לוקחים, לא מוכנים שהמוזיקה שלהם תהיה חלק מהמשחק פוליטי כלשהו, ושהם בעד מדינה דמוקרטית, ושהם לא מוכנים לקחת, להיות כאילו... לא מוכנים לקחת צעד ולהופיע בירושלים, זה לקחת צעד. בדיוק, למרות שזה תכלס כולה להופיע, זה לא... לא, גם צריך לזכור בסוף, דודי, שביטול אירוע זה לקחת צעד. זאת אומרת, יש בסוף אמירה בדבר הזה, גם כלפי הירושלמים, גם כלפי אנשים שרצו להגיע למופע הזה. אני לא יודעת אם נמכרו כרטיסים או לא, אני לא בדקתי את הדברים האלה, אבל בסוף אני חושבת שלהופיע בעיר הבירה של מדינת ישראל, בימים שמעבירים לפה את השגרירות, בימים של הבנה של הריבונות של העיר הזאת, זה פשוט קשה לי להקל את זה, כש זה בחול, אני אומרת, אתה יודע, מספרים להם כל מיני סיפורים, כמו שקרה לצורך העניין עם האירוע שהיה צריך להיות פה של המשחק כדורגל, אז אתה אומר, הם לא מספיק הבינו, אימו על חייהם, היה שם הרי סיפור מאוד מאוד מורכב, כן, למי שזוכר, אבל... פה ישראלים. בדיוק, ואתה אומר, לא הייתה איזו תשובה חדה או ברורה שהצלחת להבין באמת מה המעורבות הפוליטית. זה עניין הפוליטי, שלא רוצים לנקוט עמדה פוליטית, כאילו ראש נקי, אתה יודע, אתה לא מכניסים ראש נקי למטה חולה. לבטל זו גם אמירה. בסדר, תודה רבה לך דודי, גם על הנושא הזה, ונמשיך גם לדבר על זה במופעים אחרים. תודה רבה לדודי.
פאטי מור, עיתונאי מעריב.